יאללה תן את לואי קצת לפנות ערב ושקיעה. עוד כמה דברים יפים. נורא את הילד. לואי, לא קשור ללואי, צרפתי. איזשהו מלך, לואי התשיעי. הצלבני, אלא. צערנו, בחור צעיר שנהרג בתאונת דרכים וההורים בשבילו את הטיילת המיוחדת. כמו שכל חיפה מיוחדת. אנחנו עולים עכשיו לכיוון התותח הטורקי. שנמצא אי שם, כל התיילת המקסימה המיוחדת, מול דן קרמל, דן פנורמה, כמובן בהמשך. קצת יותר גבוהה. אחלה סיורים וטיולים, איפה נחניה, זו חיפה בכרמל, מדן ועד אילת, סיורים עירוניים, סיורים בטבע, סיורים קולינריים, ספרותיים, היסטוריים, מורשת קרב, טיולי נושא.